טוב, אנחנו בקריאת שמע מעומד ומיושב. המשנה הידועה בגמרא, משנה בברכות, בית שמאי אומרים, בערב כל אדם יתה ויקרא, ובבוקר יעמוד, שנאמר בשוכבך ובקומך. ובית הלל אומרים, כל אדם קורא כדרכו, שנאמר ובלכתך בדרך. אם כן, למה נאמר ובשוכבך ובקומך? בשעה שבני אדם שוכבים ובשעה שבני אדם עומדים. אמר רבי טרפון, אני הייתי בא בדרך והתאתי לקרות כדברי בית שמאי, וסיכנתי בעצמי מפני הליסטים. אמרו לו, כדאי היית לחוב בעצמך שעברת על דברי בית הלל. זו גמרא אחת. יוצא לנו שלשיטת בית שמאי, מה שכתוב בשוכבך ובקומך זה לא בא לתאר את המצב שבו אדם יקרא קריאת שמע, אלא את הזמן שבו אדם צריך לקרוא קריאת שמע. אומרת הגמרא, הגמרא נוספת בברכות, אמר רב יוסף, פרקדן, פרקדן זה רש"י מסביר, אדם ששוכב על גבו ופניו למעלה, לא יקרא קריאת שמע. מיקרא הוא דלא ליקרי, עם מיגנה שפיר דמי, אתה רוצה להגיד לי שכל האיסור לשכב על הגב עם הפנים כלפי מעלה זה רק כשהוא קורא קריאת שמע? הרי גם לסתם ככה לשכב יהיה אסור. שהרי רבי יהושע בן לוי לאית אמן דגני הפרקיד. רבי יהושע בן לוי היה מקלל את מי שהיה יושן פרקדן. מה? שגם הגמרא מקשה, היא אומרת שסתם לשכב ככה זה יהיה אסור. אתה אומר תוספת. אז הוא אומר, למה זה? גם ככה אסור לשכב ככה, בלי קשר לקריאת שמע. אומרת הגמרא, אמרי, מיגנה כמעץ לי שפיר דמי. כשהוא שוכב והוא מוטה הצידה, זה מותר. מקרא אף על גב דמץ לנמי אסור. זאת אומרת, לשכב מוטה הצידה בלי לומר קריאת שמע, זה מותר. אבל לשכב מוטה הצידה ולומר קריאת שמע, גם זה אסור. והרבי יוחנן מצלי וקרי, הרבי יוחנן כן את ה... וכן קרא, שני רבי יוחנן דבעל בשר אהבה. אדם זה אינו דומה, אין לומדים אפשר משאי אפשר, הוא היה אדם שמן, זה היה קשה לו, ולכן הוא כן היה יכול לקרוא ככה. אומר הרמב״ם, כל אדם קוראים כדרכו, בין עומדים, בין מהלכין, בין שוכבין, בין רוכבים על גבי בהמה, ואסור לקרוא קריאת שמע, והוא מוטל ופניו תוחות בקרקע או מושלח על גבו ופניו למעלה. תשימו לב שהרמב״ם מבין פרקדן מה זה. זה שני מצבים, גם כלפי פנים כלפי מעלה וגם פנים כלפי מטה. אבל קורא הוא ושוכב על צידו. שימו לב שמה הרמב״ם מבין? שלשכב על צידו מותר לקרוא. ואם היה בעל בשר הרבה ואינו יכול להתהפך על צידו שהיה חולה, נוטה מעט לצידו וקורא. זאת אומרת, יש לנו שלושה מצבים. יש מצב שאתה ממש על הגב, יש מצב שאתה מוטה קצת, שזה מה שאסור, זה לכל אדם מלבד אנשים בעלי בשר שלא יכולים אחרת, אבל מוטה לגמרי על הצד, על זה הגמרא לא דיברה. זאת אומרת, מה שהגמרא אמרה, מיגנה ומצלי, הכוונה הטיה קטנה הצידה. אבל הרמב"ם מבין שאם הוא מוטה לגמרי הצידה, כולי עלמא זה מודים שיהיה מותר לקרוא קריאת שמע. בחולה כן. כשאתה מוטה קצת, מלבד בעל בשר. זה ככה הרמב"ם מסביר. אומרת הגמרא עוד בגמרא בברכות, שניים שישנים במיטה אחת, זה מחזיר פניו וקורא, וזה מחזיר פניו וקורא. הנה עוד גמרא מפורשת, שבאיזה מצב מותר לקרוא קריאת שמע? הרי הם שוכבים במיטה. אז איך תראו? תחזיר את הפנים שלך ותקרא. הנה, אנחנו רואים ראיה מפורשת, לכאורה לדברי הרמב״ם, שמותר לקרוא גם כשאתה שוכב על הצד. אומר רבנו יונה, ואיכא למידק, דאיכי אמר מחזיר פניו וקורא. ואיך יכול לקרוא קריאת שמע והוא שוכב מוטה על צידו? דאמרינן, מי קריא אף על גב דמצלי אסור?
ומה ידי אמר מתין וקורין, זהו במיושב. אבל בהטייה ושכיבה לא אמרו, ואיך היא אמרה אחד, שרי. רבנו יונה מקשה, הוא אומר, איך בכלל אתה התארת מהגמרה הזאת? הוא לא הבין כמו הרמב״ם. הוא הבין שכל אדם ששוכב ומוטה על הצד, אסור לו לקרוא קריאת שמע. השואל, רבנו יונה, איך זה מסתדר עם הגמרה בברכות, שמחזירים פניהם וקוראים קריאת שמע? ואיקה דאמרי, דחי אמר, מי קריאה פלגב דמץ להסיר, זהו בהטייה, כמו פרקדן בשוכב על קודקודו, הוא מוטה מעט. אבל זה שמוטה על צידו לגמרי מותר, מי זה? זה הרמב״ם. והנכון יותר לתרץ, דקייבן דחזינן דאיכה דאיקה תירחה, שרי כדאמר דרבי יוחנן, כדאמרינן דרבי יוחנן מצלי וקרי, משום דאה ובעל בשר, ואה ולתירחה. החנם יתירו לבטיה, משום דאה ולתירחה, כיוון שפשט את בגדיו לחזור וללובשן, הדבר הזה יש בו תירחה. זאת אומרת, יוצא לנו לרבנו יונה, שלכתחילה לאדם אסור לקרוא קריאת שמע בשכיבה. נקודה. קרה, והלכת לישון, וכבר נשכבת, ופתאום נזכרת, אוי ואי, לא אמרתי קריאת שמע. תישאר, נשכב, לא צריך לקום, תקרא קריאת שמע, זה תרחה. זאת אומרת, מה שאמרו אדם שמן, זה לאו דווקא אדם שמן. הכוונה, במקום שיש תרחה. במקום שיש תרחה, לא הצריכו אותך לעבור ממצב שכיבה למצב ישיבה. אבל סתם ככה לכתחילה ודאי שלא קוראים במצב של זה. מתי הדבר הזה קורה לנו? זה לא השיחה שמדברים. זה דבר שפשט את גדיו. הם לא יקמה שנבגיד בגדיו, כמו שקרה... אתה אומר לבוא עכשיו... הנה חינמי. מלשבת ולעמוד. יכול להיות, יכול להיות. בואו נראה שולחן ערוך מקור שבע. אז מתי זה קורה? קודם כל זה קורה לנו בקריאת שמע על המיטה, ולפעמים כשאנחנו לא יודע אם סבים קוראים עם הנכדים קריאת שמע, לא כל כך יוצא אני חושב, נכון? כשהנכד מרדים את הסבא, כן. כשהבן מרדים את האבא, כן. אז עוד מעט נגיע לקריאת שמע לראות אם גם זה בתוך האיסור, אבל קריאת שמע על המיטה זה ודאי יכול לצאת מצבים שאנחנו שוכבים ופתאום נזכרנו שלא אמרנו קריאת שמע, או שלכתחיל אנחנו הולכים לישון עם הילדים ואומרים איתם קריאת שמע, יכול להיות שעצם זה שאנחנו אומרים שמע ישראל מקבלים עלינו עול מלכות שמיים במצב של שכיבה, זה דבר שיש בו ביזיון ואסור לעשות אותו. אבל שם לא שוכב... ואז נזכרים במיטה. טוב, בכל מקרה אתה צריך, אבל המידה יש לך. אז זה בכל מקרה. יכול להיות מצב שאדם קיבל שבת מוקדם, ושכח לקרוא קריאת שמע פעם נוספת, ונכנס למיטה, ופתאום אומר, אוי הברוך, לא קראתי קריאת שמע. הנה, פה יש לנו דוגמה שהוא לא צריך להתפלל 18, והוא רק צריך לקרוא קריאת שמע, שלכאורה הדבר הזה, בואו נראה מה באמת הוא יכול לעשות. הוא לא אמר גם קריאה, הוא הלך להרדים את הילדים, והם הרדימו אותו, ופתאום הוא שם לב. קורא אותה מעליך, או עומד, או שוכב, או רוכב על גבי בהמה, או יושב, אבל לא פרקדן, דהיינו שפניו תוחות בקרקע, או מושלח על גבו ופניו למעלה. אבל קורא והוא שוכב על צידו. אומר הרמ"א, מאחר שכבר שוכב, והיא כתירך לעמוד. קודם כל תראה מה הוא כותב, הוא לא אומר, והיא כתירך להתלבש. והיא כתירך לעמוד. ואם היה בעל בשר הרבה ואינו יכול להתהפך על צידו, או שהיה חולה, נוטה מעט לצידו וקורא, זה ודאי יכול לקרות לאדם שהוא חולה, שהוא לא יכול עכשיו לעמוד ולהתפלל 18, אז זה ודאי שאדם שהוא חולה, אם הוא יכול להטות הצידה, צריך להטות קצת את גופו, וכך לקרוא קריאת שמע. לכאורה, אומר המגן אברהם, ההערה של הרמ"א, תשימו לב על ההערה של הרמ"א, מאחר שכבר שוכב, ואיכא תרחה לעמוד. זה אליבא דשיטת מי? אליבא דרבנו יונה, שאמר שאסור סתם ככה לקרוא מוטה הצידה. אבל לשיטת הרמב״ם, מה הרמב״ם אמר? הרמב״ם אמר שלכתחילה יכול. באמת האחרונים מאירים ואומרים, ואיכא תרחה לעמוד, פירוש
שתורח הוא לחזור וללבוש, oh, הנה כמו שאמרת, שתורח הוא לחזור וללבוש בגדיו, מקור שמונה. מה? מי? במשפט האחרון. משמע, דאם שוכב בחלוקו צריך לעמוד, וכן משמע בגמרא פרקדן לא יקרא קריאת שמע, משמע דאף שכבר שוכב לא יקרא שיעמוד. מיודעת הרב בית יוסף, דווקא כשמושלח על גבו ונוטה מעט על צידו, אבל כששוכב על צידו ממש, מותר לקרות לכתחילה. ולכן השמיט דעת תלמידי רבנו יונה, וכן משמע פשטה דתלמודה. אז יש לנו פה, באנו למחלוקת שולחן ערוך ורמה, האם לכתחילה מותר לקרוא קריאת שמע כשאתה נוטה הצידה. סתם בהטיה קצת אסור לכולי עלמא, אבל כשאתה לגמרי הצידה זה מותר, לדעת השולחן ערוך מותר לכתחילה, אפילו לא צריך לעמוד, ולדעת הרמה אסור. מה אנחנו נוהגים למעשה? ספרדים בוודאי יכולים להקל בזה, זה פשט השולחן ערוך. אשכנזים, הביאור הלכה בסוף מקור 9 אומר, על כן בוודאי יש להחמיר לכתחילה. שהאשכנזים לא יקראו קריאת שמע במצב שהם שוכבים, אלא רק במצב יושבים או עומדים. אומר, עכשיו בוא נעבור לדבר על קריאת שמע שעל המיטה. האם באמת אנחנו אומרים את אותו דין בקריאת שמע שעל המיטה, או שקריאת שמע שעל המיטה יש לה גדר אחר? אומר הרמ"א בסימן ריש למתת, מקור 11, ויקרא קריאת שמע סמוך למיטתו, ואין אוכלים ושותים ולא מדברים אחר קריאת שמע שעל מיטתו, אלא ישן מיד, שנאמר אמרו בלבבכם על משכבכם ודומו סלע. ומה אומר פה בסוגריים? ועיין לאל, סימן סמך ג', אם מותר לקרות כשהוא שוכב. מכורה, מה הרמ"א רוצה להגיד לנו? תסתכל שם מה כתבתי ותראה שאסור לקרוא קריאת שמע כשאתה שוכב לכתחילה. ולכן אם אתה רוצה להגיד עם הילדים קריאת שמע, אז אם הם הגיעו לגיל חינוך והם אשכנזים, אז תושיב אותם. אבל אתה לא רוצה להושיב אותם, אתה אומר בסדר, גיל חינוך, מה, יש ספרדים, לא מספיק שיסמכו לספרדים, עדיין לא חייבים למצוות, אבל לפחות אתה כשאתה אומר איתם, לפחות אתה תשב. אומר לך מגן אברהם, מה פתאום? לא הבנת דברי הרמ"א. מה התכוון הרמ"א? והיינו דווקא בקריאת שמע של חובה, אבל אם כבר קראה אחר צאת הכוכבים וקוראן מיטתו לשמירה, מותר לקרוא אותה שוכב. דאר רבי זעירא, קרי וחזר וקרי, עד המשתקה ושינתה. אומר לך מגן אברהם, אתה יודע על איזה מקרה מדובר פה? הרי מה אמר לך, תעיין? זה בדיוק המקרה שדיברנו עליו קודם, הרב ניסים, שאדם מתפלל תפילה מוקדמת ושכח לקרוא קריאת שמע, והלך לישון, והוא גם לא קריאה קריאת שמע על המיטה, נמצא שהקריאת שמע של המיטה, מה זה הופך להיות גם? הקריאת שמע של החובה שלו. אומר המגן אברהם, על המקרה הזה דיבר הרמ"א. קריאת שמע כזו אסור לקרוא שוכב, אבל ודאי שסתם ככה לקרוא קריאת שמע של המיטה, אחרי שהוא כבר יצא ידי חובה, כולי עלמא מודים שמותר לקרוא את הקריאת שמע הזו ושכיבה. הפרי מגדים תמה על המגן אברהם, ואומר לא אבינותי זה, דרבי זעירא דקרי עד המשתקה בשנתה, שוכב על צידו ותירחה, מותר. אפרקדן, אף בקריאת שמע, שלא לצאת ידי חובתו, אפשר דאסור. אומר מה, רבי זעירא, הוא כבר נמצא במצב של שכיבה. גם במקרה הזה רבנו יונה לא הצריך לעמוד. אז מה אתה רוצה? אבל אם בן אדם עכשיו בא לפני שהוא הולך לישון, ויש לו את האופציה להחליט אם לקרוא בשכיבה או לקרוא בישיבה, ודאי שצריך לקרוא בישיבה. ולערב רבנו יונה נמי פעם אחת צריך לקרוא שלא על צידו, אבל אחר כך שאי אפשר לישון, קורא על צידו עד המשתקה בשינה. אז הפרי מגדים חולק על המגן אברהם. מה למעשה אנחנו פוסקים? אומר המשנה ברורה, כתב המגן אברהם, דווקא כשקורא זו הקריאת שמע לשם חובה, כגון שהתפלל ערבית מבעוד יום וצריך אתה לכוון לקיים המצוות הסדק קריאת שמע, לכן צריך להיזהר בכל פרטיה. אבל אם כבר קרה בזמנה וקורא אתה רק משום קריאת שמע שעל המיטה, מותר לכתחילה לקרותה בשכיבה. ויש שמחמירים לכתחילה לקרותה בעמידה או בישיבה, זה הפרי מגדים. אכן אם כבר שכב, לכולי עלמא מותר להטות על צידו ולקרוא. אז נו, אז לא, הוא הביא לנו את המחלוקת, הביא את שיטת המגן אברהם, הביא את שיטת הפרי מגדים ולא הכריע.
אומר לך שער הציון, ומכל מקום נראה לי דה מקל בזה בוודאי, אין למחות בידו. דה אפילו בקריאת שמע של חובה דעת רוב הפוסקים להקל כשהוא רוצה לשכב על צידו ממש. וכמו שכתבתי בסימן סמך ג' בבור הלוכה, דיבור המתחיל מאחר, ובקריאת שמע שעל המיטה בוודאי יש לנו לפסוק מותם. והנה דעת המגן אברהם להקל אפילו כשהוא שוכב מעט על צידו, ובזה מפקפק עליו הפרי מגדים. אבל בזה בוודאי אין למחות ביד המקל. נמצא שגם לדעת האשכנזים בקריאת שמע שעל המיטה ניתן לקרוא קריאת שמע בשכיבה עם הילדים, וגם עם אדם שלא קורא עם הילדים אלא קורא לעצמו יכול לומר קריאת שמע על המיטה במצב שכיבה ולא צריך להתיישב, והדבר הזה הוא לכתחילה ולא בדיעבד. ודאי שעל הצד, נכון. כף החיים אומר, ומכל מקום המרגיל עצמו לקרות בישיבה או בעמידה טוב יותר. והקורא בשכיבה מצוי שנרדם באמצע הקריאה, הוא מפסיד ברכת המפעיל. זה עליבא דמי שאומר ברכת המפעיל בסוף. אבל גם כאן זה מחלוקות מתי אומרים ברכת המפעיל. אומר כף החיים, מי שאומר בהתחלה? הוא פסס קריאת שמע. יפה. אומר כף החיים, אמנם מדברי המקובלים נראה שהיא חובה, אף על פי שקרא קריאת שמע בצאת הכוכבים, וצריך לקרותה כולה מיושב ובכוונה עצומה. שקויה. אז המקובלים צריכים לשבת ולא לשכב, ובאמת קריאת שמע זה ניסיון אם לקרוא אותה בכוונה עצומה, זה כבר בבן אדם כולו הפוץ. אבל בסדר, כנראה ש... מה? ודאי שהוא צריך לעמוד. כן. אומר הטור, בסדר, סיכמנו את קריאת שמע של חובה, ראינו שולחן ערוך פסק שלכתחילה יכול לקרות בשכיבה כשהוא מוטה על הצד. רבנו יונה שכך פוסק הרמ"א אומר שלכתחילה לא יעשה את זה, רק במקום שיש טורח גדול אז התירו לו לקרוא כשהוא מוטה על הצד. קריאת שמע שעל המיטה למעשה כולם יכולים להקל לכתחילה לקרוא במצב שהם שוכבים ומוטים על הצד. המקובלים אמרו במקום הזה גם בקריאת שמע שעל המיטה שצריך לעמוד. אומר הטור, כתב רב אמרם, מי שרוצה להחמיר לעמוד כשהוא יושב ולקרותה מעומד, לא יאות אביד ונקרא וריאנה, וצריך לגור בו שמצוותה מיושב. למה צריך לגור בו? מי שרוצה להחמיר לעמוד כשהוא יושב, לא, הכוונה שהוא יושב בתפילה וכשמגיע קריאת שמע הוא נעמד. הוא רוצה להרוויח את שיטת בית שמאי. בבוקר. בבוקר, עוד מעט נראה, שואל הרב ניסים, האם בערב מותר לעשות את זה? נכון, אז רבי טרפון. אז רב אמרם אומרה שצריך לגנות את מי שעושה את זה. אומר רבי יוסף, תעמו, משום דעים ביום הוא עובר על דברי בית, דעים ביום הוא עובר על דברי בית הלל, ונראה שעושה כדברי בית שמאי, שאמר בבוקר יעמדו. ואם בלילה הוא אף כדברי בית שמאי לא עשה. זאת אומרת, מה שהבית יוסף מסביר שרב אמרם אומר, זה גם בלילה אסור לעשות את זה. לבית הלל זה לא מפריע. נכון, אבל בית הלל לא הצריכו, אמרו לך תישאר במצב שאתה נמצא, אתה לא צריך להתחיל... כן. ממש כתב שמצוותה מיושב, נראה לי שייכי כאמר, שמצוותה אף מיושב. כלומר, ולא כדי אמרי בית שמאי, דה ביום אין מצוותה אלא מעומד. אומר הדרכי, מוישה ובהגאות מימוניות משמע דה טוב יותר מיושב ממעומד. טוב יותר לקרוא קריאת שמע כשאתה מיושב. על איזה קריאת שמע מדובר? גם בוקר, גם ערב. שניהם, אין חילוק. מצוין. עד עכשיו מה קורה? חתונות, דברים כאלה, תכף נראה. באמת מה עושים במצבים, ומה עושים? פתאום הביאו לך כיסא. פתאום הביאו לך כיסא, סיימת את הברכות והביאו לך כיסא. האם עכשיו אתה יכול לשבת, או שזה נראה כאילו אתה עושה כשיטת בית שמאי?
אומר השולחן ערוך, מי שרוצה להחמיר לעמוד כשהוא יושב ולקרותה מעומד, נקרא עבריין. מה? על איזה קריאת שמה מדובר פה? זה מדובר קריאת שמה דשחרית. אומר התרץ קנים, משמע דווקא אם יושב ורוצה לעמוד הוא דאסור, אבל אם עומד יכול להישב. למה הוא יכול להישב? כי זה ודאי לא בית שמאי. הרבה שבית שמאי אמרו לך לעמוד, אבל אם אין חינם לעבור ממצב למצב מותר לך. ואז נראה דלא משום חומרא כעביד, אלא משום זה צריך להישב. הרי שערי לבית הלל זה לא משנה מעומד או מיושב, תעשה מה שאתה רוצה. ואת הנינה דכל אדם קורא כדרכו, בין מיושב ואין מהלך, ופשוט הוא. וכן משמע בהגאות מימוניות, דטוב יותר מיושב ממעומד, ומי הוא ביום כיפור כולי ילמה מודים דשארי לעמוד, ואז אינו עושה משום יוערה, אלא מצוותו בכך, שאלה שנהגו לעמוד כל התפילה ביום כיפור, ליום כיפור להתפלל בעמידה. אומר המשנה ברורה, לעמוד, דווקא בזה הוא דאסור, משום שנראה לכל ומשום חומרא כעביד, אבל אם עומד יכול להישב, ואז אינו נראה משום דחומרא כעביד, רק משום זה צריך להישב, ודווקא בשחרית, אבל בערבית אומר לך משנה ברורה, אין לו להטות ולהישב כשעומד. למה? זה נראה כעושה בית שמאי, הרי מה בית שמאי יגידו בערב? וזה בדיוק הבעיה בחתונות. התחלנו להתפלל בעמידה, ופתאום הגיעו כיסאות, פתאום אחד רץ עם איזה 10 כיסאות כתר, ואז מתחילים לחלק לאנשים, ואז פתאום הם מתיישבים. זו? מה? לכאורה לא טוב. תכף נראה, אם למה זה לא טוב. לא, ישיבה זה כמו בית שמיים, מתירים לקרוא בישיבה. מתירים לקרוא בישיבה בית שמיים, ככה מסתכלים על זה. הפוסקים מתייחסים לזה כמו שכיבה, לישיבה. זאת אומרת, לא מעומד. אז עכשיו בוא נראה באמת אם ככה למעשה נוהגים. אומר ערוך השולחן, והנה לפי זה נראה דבן כשעומד אסור לו להישב, ובין כשיושב אסור לו לעמוד. והטור והשולחן ערוך, רגע, לפי מה זה והנה לפי זה? זוכרים מה אמרנו אצל רב אמרם? במקור 17? מה בית יוסף הבין? במקור 18? הוא אמר בכל מקרה, זה לא טוב. לעבור מכל מצב זה לא טוב. אבל בשולחן ערוך מה ראינו? שהוא לא הביא לגמרי את הדברים ככה. והנה לפי זה נראה דבן כשעומד, והשולחן ערוך לא הזכירו, רק שלא לעמוד כשהוא יושב. וראיתי מי שכתב זה באמת, העומד מותר לו להישב. ובזה לא נראה משום חומרה, אלא שרצונו להישב, דישיבה טוב יותר לאדם מעמידה. וקשה, ואם כן, למה נענש רבי טרפון? הלא הטעיה יותר טוב לאדם גם מישיבה. והאמת נראה דבשחרית דלבית שמאי, דווקא בעמידה בזה אסור לעמוד כשיושב. ובערבית, אלה בית שמאי, דווקא בישיבה, דבזה אסור כשעומד להישב. דמיך זה דוד כבית שמאי. אבל להפך, בשחרית כשעומד מותר להישב, ובערבית כשיושב מותר לעמוד. דבזה אי אפשר לחוש דוד כבית שמאי, דעד רבה. וזהו ההפוך מבית שמאי. ולכן הטור בשולחן ערוך דמייר בשחרית, כתבו שיושב אסור לעמוד. וכן נראה עיקר לדינה. ועוד נראה, שימו לב עכשיו מה הוא כותב. ועוד נראה זה דווקא כשעושה מפני הדין, כדי לצאת ידי בית שמאי יש איסור. וכי רבי טרפון, שאמר והתאתי לקרות כדברי שמאי, אבל כשעושה בלא כוונה, כמו שיש אנשים שאינם במנוחה, קמים ויושבים וחוזרים וקמים וחוזרים ויושבים, במילים אחרות, במילה אחת, היפראקטיביים, אין קפדה. או מה? או נרדמים. אין פדע זה אומר, למה? כי ניכר שהם לא עושים לשיטת בית שמאי. בואו נחזור לאולמות שלנו. התחילו בעמידה, פתאום הביאו כיסאות כתר, אנשים מתחילים לקחת ויושבים. זה נראה שהם עושים כשיטת בית שמאי? לא, זה עכשיו הגיעו הכיסאות. עכשיו, זה לא רק ערוך השולחן אומר, גם הבן ישחי אומר את זה. מה אומר הבן ישחי?
מי שרוצה להחמיר על עצמו, כשהוא יושב כדי לקרוא קריאת שמע מעומד, נקרא עבריין. אם עושה כן בשביל חומרה, אבל אם עושה כן כדי להעביר השינה, מותר. וכנזכר באחרונים, אדם מרגיש, התחיל לקרוא קריאת שמע, מרגיש שהוא מתאפס, עומד איזה, שיעמוד. אבל זה נראה כבית שמאי. תשובה לא. ברגע שיש סיבה אמיתית, עכשיו, לפי ארוך השולחן, זה בכלל, לפי הבן איש חי, זה בכלל לא צריך להיראות, זה תלוי בכוונה שלך. בכוונה שלך נמצא שכל בן אדם, עכשיו נראה לי, כמדומני, נעלם לי פה המשנה ברורה הזה, אני חושב שהמשנה ברורה מחמיר, אפילו בלא מתכוון לצאת כבית שמאי, אבל ודאי שיש הרבה אחרונים שבמקרה הזה מקלים, ולכן כל המחמירים שאם התחילו בעמידה אסור לשבת, וזה ברגע שאתה לא מתכוון, ברגע שאתה לא מתכוון לעשות את שיטת בית שמאי, זה נראה שיש הרבה פוסקים לסמוך עליהם ולשנות ממצב למצב. כן, יש פוסקים שאומרים שאם אמרת פסוק ראשון, אתה יכול מיד לשבת, שכל האיסור זה בעיקר בפסוק הראשון. אבל שער קריאת שמע ודאי שאין בעיה. מקור 22, מה יש שם? לא. אתה אומר סתם ככללית. לא כתוב שהוא מתכוון. משום שנראה לכל. אולי בגלל זה נראה, לא, אני חושב שכתוב מפורש, שזה אחד שכתוב מפורש. אבל בשורה התחתונה, באמת, נראה לי שכל המקרים האלה, שפתאום הגיעו כיסאות, ופתאום מצאת המקום, אין שום בעיה לשבת, כי כולם יודעים שאתה לא עושה את זה בשביל לצאת ידי חובת בית שמאי, אלא אתה עושה את זה כדי, כי באמת יותר נוח לך לשבת.